אז בעצם אנחנו, אני אלון, ולאג'י, אני עובד כרגע בסטארט-אפ שנקרא טוויק, מנהל גם כן ויוצר תוכן גם בג'אבסקריפט ישראל, מישהו מכיר בפייסבוק, ובתחום התוכנה משנת 98, מתמקד כרגע בג'אבסקריפט, אבל גם עושה דאב-אופ שצריך בעבודה. דור? אהלן, אני דור, מהנדס תוכנה 13 שנים, בין השאר אני למסעדן. זהו. והיום באנו לדבר על קוברנטיס, מישהו שמע על זה, מכיר את זה? קהל מכם שמעו, אם מכירים את קוברנטיס? כמה השתמשו בקוברנטיס פה? או, זה היה טוב, באתי למקום הנכון. מה זה? כמה כתבו את קוברנטיס באמת? לא, רק גדול. דוקר, מישהו מכיר? מכיר, כמה משתמשים בדוקר ביום יום? בשביל לעבוד, מה אם לכם דיבלופרס בכלל? גם בפרט, כמה דאב-אופס או שרוצים להיות דאב-אופס, איך זה עובד אצלכם? גם ככה בסדר. אוקיי, יפה, זה נשמע אין פריטור לעולם הזה. אז אנחנו נדבר היום על קוברנטיס, ודבר ראשון, אז נתחיל בדבר ראשון, נתחיל לתת לנו איזושהי אפליקציה, אבל תכלס, איך המצגת, יפה? זה כל המצגת, בסדר? טוב, נתחיל לכתוב איזושהי אפליקציה קטנה ב-Node.js, כמה שקוראים ב-Node.js, כי בזאת זה חשוב, JavaScript זה נחמד, וננסה להרוז אותה בדוקר ולהריץ אותה לוקאלית. קוברנטיס, אנחנו בעצם מדפליטים אפליקציות שעטפנו אותן בדוקר. זה בעצם דוקר. דוקר, אתם מכירים את המפתח שאומר אצלי לא עכשיו זה עובד? כן? בשביל זה פיתחו את דוקר. כי בעצם הוא הורס את האפליקציה, ובדיוק כמו שעובד על המחשב, אתה כמעט, אתה בטוח ב-99.9% שזה היה לוקח גם השלט. אז בואו ננסה לכתוב משהו קטן. זה לא ילך. אבל... תעקבו אחריי, אני אנסה... אני אחזיק לך. תחזיק לי אותו. אז... כן, גם מינית מינוסיה, מינוסוה, ייצור לנו פאקט ג'ייסון, בואו נתקין פה את אקספרס. נתקין פה את מורגן, כדי שנראה קצת לוגים, לא משהו מיוחד, ונייצר לנו פה קובץ, אינדקס, ג'י-אס, אקספרס. Require Express, בום, פעם ראשונה ב-VS Code. מה יביא גם מורגן? מורגן זה לוגר כזה נחמד, ואפשר להפעיל אותו כ-Middleware. ועכשיו יוצרים App ב-Express, עושים, משתמשים ב-Middleware של מורגן, עם שור ככה בשביל שנראה, ונעשה עוד איזה Middleware קטן, נכון? ובואו נעשה פה רב ג'ייסון וניקח סתם דוגמת ה-headers מהרק, בסדר? ובואו ניקח גם את ה-hostname ונזרוק את זה לג'ייסון. אפליקציה מגניבה? יאללה, אפ, ליסן, 80-3,000? 80-80, מה אתה רוצה? 80-80 או 3,000? 3,000? בסדר. יאללה, בואו נעשה עכשיו נוד נקודה, נכון? לא יעבוד לי, או שכן יעבוד לי, אני לא יודע. לא רציתי לעבוד לזה, בואו נסתכל על פאקט ג'ייסון מאמן, אז כן יעבוד לי, נוד נקודה. ואם נלך ללוקלוסט 3,000, נראה את האפליקציה שלנו. אצלי במחשב בינתיים זה עובד. עכשיו בואו ננסה בעצם לעטוף את זה בדוקר, אוקיי? נייצר פה קובץ
שנקרא דוקרפיי, ו-from node, לא יודע, מסלים, ניקח, אוקיי, worker, app, ונגיד פה copy, את הפקט ג'רייסון, אני חושב לקחת קצת איזה best practice פה בקטע של של הקשינג לייר של דוקר, אנחנו כל כך מעתיקים את הפקט ג'ייסון ואת היער הלוג לאפ, ואז אנחנו נריץ פה ברן יער, אוקיי? ובגלל שזה ירוץ בפרודקשן הדוקר, אפשר לעשות פה יער פרודקשן, אני צריך יותר חוץ מזה שום דבר אחר. ועכשיו אני אעתיק את כל הקבצים, והקומנד שלי יהיה לעוד נקודה. אוקיי? עושה לי... עד כאן די straight forward, מכירים את הסינטקס של דוקר, לא באנו לדבר על דוקר, אבל באופן עקרוני מה שדוקר אומר, זה בסך הכל איזה מטאפייל שהולך לתאר מה יהיה לי במערכת הפעלה שלי, כן? אז יהיה לי בעצם אימג' שמכיל איזה סוג של מערכת הפעלה, נון סלים, בטח זה אובונטו שם נראה לי, שזה... זה לא, זה אלפיים, לא משנה. דמיה, אוקיי? ואז בעצם אני מייצר איזה וורדינג שבו אני מעתיק את הקבצים, זה שולל התנגשויות עם דברים אחרים בתוך הדוקר. אני מעתיק את הפאקט ג'ייסון ביאן לוק, כדי שאם אני אעדכן את הדיפנדנסי שלי, לא, זאת אומרת, אעדכן את הקבצים ולא את הדיפנדנסי שלי, הקשר לערך של, של דוקר ישמור לי, לא יריץ כל פעם את היאר, את האינסטול של הדיפנדנסי. אחרי זה אני מריץ את היאר, הדיפנדנסי סודכנו, מעתיק את הקבצים, וכשהדוקר ירוץ, שאני בפקודת רן, ה-CMD הזה יעבוד, יהיה לו נקודה. אוקיי. למה אני, השאלה היא למה אני מעתיק את כל הסורס קוד ביחד? למה אתה לא מעתיק את כל הסורס קוד ביחד? אוקיי. למה אני לא מעתיק את כל הסורס קוד ביחד? משום שברגע שאני מתקין את הדיפנדנסי שלי, נוצר לי פה תיקייה של נוד מודולס, נכון? אוקיי. עכשיו שיניתי קוד באינדקס, הוספתי פסיק. אני לא רוצה עוד פעם להתקין בדוקר את כל הנוד מודולס, לא השתנה לי שם כלום. ברגע שאני עושה את זה, אני מייצר קש לייר בדוקר, כן? ורק אם ישתנה משהו בפאקט ג'ייסון או בים לא, הוא יריץ את השורה הזאת שוב. אוקיי? זה מנגנון מאוד מאוד נוח וחכם בשביל לא לעשות עבודה כפולה, מה שנקרא. אז גם הבילד שלך מקצר מזמן לזמן. בוא נבנה את האימג' הזה. דוקר בילד מינוס T. בעצם ניתן טאג לדבר הזה. אני אתן פה טאג שכרגע הוא קצת יגיע לכם, שמע לכם מוזר. עוד אש... דף קראנו לזה? וואי, לא. עוד אש מיטר. כן, אני אתן את הטאג הזה. טאג הבא אגיד לכם הרבה. וזה יהיה הנוד אנד שלי, ואז נקודה זה הקונטקסט שבו אני נמצא. מה שעכשיו יקרה, דוקר יבנה לי את האימג' הזה, שמכיל בדיוק מה שתיארתי לו במטאפייל. הוא יוריד את הנוד סלים, ימשוך את האימג', יעתיק את הקבצים, יריץ את הנקודה של ים. בגלל שעשי סלים אז גם אימג' מאוד קטן, זה יהיה מהיר. מריץ את הנקודה של ים, תקין את הדיפנדנסי. מעתיק את ה-F, וזהו, האימג' מוכן. הוא לא רץ, ועכשיו יש לי אימג' שירוץ בדיוק כמו שאני רוצה. בואו נבדוק אותו איך מריצים אותו בלוקלית. הוא ירוץ לעשות סייב אחורה. בואו נעשה עוד פעם. חשבתי שצריך לעשות סייב בדיסקו. לא הגדלת את זה, נכון. אוקיי. בואו נריץ אותו. דוקר רן. מינוס ID בעצם אומר לי שיהיה אינטראקטיבי, אני אראה את ה-CD-Out אצלי. מינוס מינוס RM זה ינחק את הקונטיינר אחרי שאני אעצור אותו. וזה הטאג היפה הזה. רק שנייה אחת, אנחנו צריכים למפות את הפורט שפתחנו בדוקר. אליי ללוקלי, בסדר? מ-3,000 בדוקר, מ-3,000 אליי בלוקלי ל-3,000 בדוקר. ואת זה. זהו, נכון, אין לי שום, לא עשיתי שום דבר שיראה לי פה אם משהו עובד. בואו נסתכל עוד פעם בלוקל 3,000, זה רץ. זה עכשיו רץ מהדוקר, אתם יכולים לראות כאן. עכשיו, הבקשה הזאת נכתבה מהדוקר.
זה כבר לא רציתי המחשב, בוא נעצור את הדוקר, שתאמינו לי. יודע שאתם לא מאמינים. בלי הדוקר אין כלום. נריץ הדוקר, ונראה. אוקיי? אז זה, בזה סיימנו את התהליך של ה-containerized application שלנו. עכשיו, האפליקציה שלנו היא בתוך קונטיינר, היא מוכנה בעצם לדיפלוי. יש שאלות עד כאן? יש שאלה. כן. נכון. נכון. זה כבר נושא שיותר קשור לדוקר. אני, לי אישית לא אכפת לי מזה, כן? איך להשגיח את הפייל סיסטם בדוקר. אני משתמש בו כטול בשביל לעזור לי, אבל יש לכם לעשות את הדברים האלה כמו שאתה אומר, כן? אבל זה בדוקר, אנחנו בקוברנטיס, אבל דבר איתי אחר כך. אוקיי. כן. אז אוקיי, קצת הקוברנטיס. כן, טוב, אז דיברנו על דוקר, קוברנטס, מי פה מכיר קוברנטס? קצת. קוברנטס בעצם, כולנו מכירים אותו כאורקסטרייטור שעוזר לנו להריץ את הדוקר אימג'ס שיש לנו. אבל לדעתי זה בכלל מה שזה. קוברנטס זה דאטאבייס. כשיש לך אינסטנס של קוברנטס, הדבר לדעתי האישית הכי חשוב באינסטנס של קוברנטס, שיש לנו דאטאבייס של TCD, שזה בעצם Key Value Store. ב-Key Value Store הזה אנחנו יכולים לשים אובייקטים לכל מיני סוגים, לקחת את האובייקטים האלה, לעשות להם Create, Read, Update, Delete, ו-Watch כדי לראות מתי יש עליהם שינויים, וזה בעצם כל הפקודות שאנחנו יכולים לעשות על אובייקטים בקוברנטס, ויש לנו כל מיני סוגים של אובייקטים, כולל סוגים שאנחנו מגדירים לעצמנו. אני מסתכל בדוגמה הזאת שהכנתי מראש, כמו שאתם רואים זה קובץ לא גדול מיוחד, אנחנו מגדירים פה אובייקט מסוג הודש, כי אנחנו בהודש מיטאפ, שהשם שלו זה הודש אחד ויש לו בערך Hello World, ואם אנחנו נעשה kubectl apply לקובץ הזה, בואו נוכל... בטח. Well, but of course. אם נעשה kubectl apply לקובץ הזה, אז אנחנו נראה... שום דבר. כאילו עשיתי על נכון, זה חשוב. בום. נעשה apply לקובץ הזה, והוא מייצר לנו אובייקט מסוג הודש אחד. עכשיו תתעלמו מהקובץ השני לרגע, אנחנו נחזור אליו עוד מעט, אבל במקרה אנחנו יכולים לעשות kubectl get הודש, ויש לנו את כל האובייקטים של הודש שיש בדאטאבייס, במקרה הזה יש לנו רק אחד שחזר לנו, ואנחנו יכולים לראות שבעמודת hello הערך שקיבלנו הוא world. אם ניקח את הקובץ הזה ונוסיף אליו עוד אובייקט, סוג, אלו, מסוג הודש, נקרא לו הודש 2, אתה איך קורא לך? משה. משה? נקרא לו, לא, משה? מורה. אלו, משה? נעשה apply לאותו קובץ, והוא בעצם מעדכן לנו את שני האובייקטים האלה, גם את זה שהגדרנו למעלה, גם את זה שהגדרנו פה למטה, וכשנעשה get, הוא נראה שיש את הראשון שאומר Hello World, והשני שאומר לנו Hello Moshe. עכשיו, למה זה עוזר לנו? זה לא עוזר לנו בכלל. זה סתם דאטאבייס שאפשר לשים בו אובייקטים. חוץ מזה שזה דאטאבייס, יש שם גם כלים שמאפשרים לנו להשתמש באובייקטים האלה בשביל להריץ Docker Containers. אלון ירגים לנו עכשיו איך מייצרים Docker Containers בתוך קוברנטס דרך הממשק של אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות כרגע זה לייצר קלאסטר של קוברנטיס, אז אם נכנסים לגוגל קלאוד פלטפורם ואז נכנסים לקוברנטיס אנג'ן, יש לכם כאן קלאסטר למעלה יש קריאט קלאסטר ולרוב הצרכים הדיפולט, הסטנדרט קלאסטר הוא מדהים, הוא פרודקשן רדי. יש לכם פה גם My First Cluster ו-First Cluster שבשביל להתחיל לשחק ולהתנסות עם הודעות מאוד מינימליות.
יש פה גם, אם אתם צריכים GPU או צריכים יותר memory או יותר CPU, יש לכם כאן הגדרות כאלו פריסטים כבר מוכנים, וכמובן יש לכם high-available שמאפשר לכם שהקלאסטר שלכם יהיה זמין במולטיפל regions וזונס. ואז כאילו אם אחד מהקלאסטרים נניח נופל, עדיין הטראפיק יגיע. אז סטארטר קלאסטר, מכניסים פה את השם של הקלאסטר, יכולים לבחור או זון, וזה פשוט ייכנס בזון אחד, או ריג'ונל, שייכנס באזור הזה בכמה זונס. נניח ב-USCentral A, יש ב-USCentral 1, יש לי A, B, C, F. אם אני אקח את הריג'ונל, אני אקבל את ה... אני אקבל מכונה על A, B, C, D, F. כאן נבחר את הגרסה של הקוברנטיס, ופה זה בעצם המכונות שעליהן הכל שלנו רץ, הקונטיינרים דיפלויד אליהם, זה הנוד פולס, זה הפול שלנו. אפשר כמה מכונות אנחנו רוצים, שלושה אם אתם, יש לכם יותר מזום אחד, צריכים לתת כוח, בדרך כלל שניים זה מספיק, אפשר גם שלושה, יש כאן כל מיני הגדרות שפחות חשובות ורלוונטיות, יש לנו שירות להוסיף את ויסטיו, שזה כבר משהו יותר מתקדם בעצם לשלוט בטראפיק כשמגיע בין הפודים בחוץ ובפנים. אנחנו גם נלך על הדיפולט ממש ככה, ונלחץ על קריאט. זה לוקח בערך בין 5 ל-10 דקות, אז יצרנו את זה טיפה לפני, אבל זה ממש כמו שאתם רואים אותו קלאסטר. עכשיו מה שאני רוצה, הייתי רוצה לעשות דיפלוי לקונטיינר שיצרנו מקודם. הדבר הראשון שאני אעשה, אני אקח את ה... שכחתי את הטאג שעושים את זה. אני אקח את ה... את הקונטיינר של האימג' שבנינו, נתנו לו טאג. יופי. והטאג הזה בעצם הוא הרג'סטרי של גוגל. הקונטיינר רג'סטרי של גוגל. אפשר גם לדחוף את זה נניח לקונטיינר רג'סטרי אחרים, כמו דוקר האב וכולי וכולי. כל מה שצריך לעשות זה דוקר פוש, לטאג הזה. מה שזה יעשה עכשיו, זה יעשה אפלואוד לגוגל רג'סטרי קונטיינר, ואנחנו נהיה אמורים לראות את זה כאן. נראית פה למטה לקונטיינר רג'סטרי, אוקיי? ושיהיה פה אימג'ס, ברגע שזה יסיים לדחוף את זה, אנחנו נראה את זה שם. שהייתם מאוד איתי. טוב, אני אעשה עוד ספורט. זה פשוט דוחף את הליירים שלנו של האימג' אל הקונטיינר רג'סטרי. מה שיפה גם כן, אם אנחנו בנינו אימג' חדש, הוא ידחוף רק את ה-diff. אוקיי? מה שכבר יהיה שם הוא לא צריך. כן. אתם יכולים לראות שהלייר האחרון כבר קיים, כנראה זה הלייר של הנוד סלים. של דביון. פושים. נעשה פה רפרש ונראה את ה... בעצם זה בדוקר זה נקרא ריפוזיטורי, אוקיי? וכאן זה האימג' שלנו, שהוא קיבל איזה טאג אוטומטית, הוא מקבל טאג של ליטס. זאת אומרת, אתם יכולים להכניס פה כל טאג שאתם רוצים. נניח את הקומיט האש שלכם. ככה תדעו איזה דוקר יש לכם, על סמך מה שיש לכם בריפו כרגע. נחזור לקלאסטר שלנו. ונעשה דיפלוי. פה אנחנו נבחר באימג', נבחר שאתם מתמודד מתי שאנחנו רוצים, יכולים לבחור את זה מפגור שאנחנו רוצים. עוד דבר שאפשר לעשות, אפשר גם לקבוע environment variable שאנחנו רוצים להעביר לאפליקציה שלנו. כרגע אין לנו, לא נשתמש בזה.
פה אנחנו נגדיר את הקונטיינר, את השם שלו, אני אגיד את זה יקרה נובו אין. הוספתי קונטיינר שני. לא. אוקיי, אז עשיתי את זה. קראתי לו פה. המשק של GKE, הוסיף לי כאן labels, את זה דור אחרי זה יבוא על זה, והוא ייצור לי configuration YAML. גם נציץ בו קצת, לא הייתי לא כך הרבה, כרגע, אבל הוא ייצר לי configuration YAML. בוחר את הקלאסטר ודיפלוי. אוקיי. בזמן שהדבר הזה יהיה דיפלויד אלינו, אנחנו נראה תכף כאן באתר של ה-workloads, את הקונטיינר שעשינו לו דיפלוי. אבל מה? אנחנו לא נוכל לגשת אליו. הוא בעצם ירוץ בתוך הקלאסטר, בתוך IP פנימי, בתוך הנטוורק הפנימי של הקלאסטר, אין לנו שום גישה אליו. יופי. אז כדי שיהיה לנו גישה אליו, אנחנו נצטרך לחשוף אותו איכשהו לעולם החיצוני. בואו נסתכל על ה-workload, אנחנו רואים את מה שאנחנו עשינו זה דיפלוי. אוקיי? אם אנחנו נסתכל בפנים, ב-default, קוברנטיס של GKE מראים את שלושה פודים כאלה, זאת אומרת, כבר זה מוכן לנו לסקייל. אוקיי? שלושה אינסטנסים, זאת אומרת, שעכשיו הגיע התנועה, כל אחד ילך לאינסטנס אחר. כבר זה מוכן לנו כבר לדבר כזה. עכשיו אנחנו רוצים לחשוף את זה לעולם החיצוני. אנחנו נלך לכאן, ל-actions, ונעשה expose. נבחר איזה פורט שאנחנו רוצים שזה יהיה חצוף לעולם החיצוני. מה הפורט שהגדרנו בתוך הקונטיינר, כן? ונבחר את הסוג שאנחנו רוצים. הסוג שאנחנו רוצים הוא לא בלנסר. לא בלנסר חשוף לעולם החיצוני. קלאסטר ל-P ולא פורט חשופים גם כמעט לקלאסטר. עכשיו מה שקורה בעצם, ה-GKE יוצר לנו סרוויס, ובסרוויס הזה הוא יוצר בריזורסים של גוגל לא בלנסר, שאת הטראפיק שלו יעביר על הקלאסטר שלנו, כשזה יגיע לקלאסטר שלנו, זה ילך לפוד שלנו. ואנחנו צריך לחכות שהוא ייתן לנו מקצה לנו כוחות IP. זה לוקח כמה שניות. כן. נכון. יפה, השאלה היא מי יוצא את הלובאנסר? אני צריך עכשיו להתחיל קנפג כזה להתעסק בזה? לא, זה מה שיפה ב-GKE, בפלטפורם של גוגל. לא צריך להתעסק בזה בכלל, בכלל זה יפה בקוברנטיס, ב-API של קוברנטיס. אומה API שלו אומר למכונה, או לפלטפורם שרץ עליו, תייצר לי את הלובאנסר, תקנפג לי את זה, תצא לי IP, כל מה שצריך. אוקיי, שימו לב, קיבלתי IP, כן. נכון. יש לי שלושה, בעצם הקונטיינר עד שלוש פעמים. אוקיי? כן. נגיד, השאלה היא... איך אני יודע איפה הדוקר שלי רץ, או... כאילו, נגיד אני צריך לספק איזשהו IP, זה whitelist של DB שמולה אני עושה אותנטיקציה. אוקיי, השאלה האם צריך לספק איזשהו IP ל-whitelist? כן, למי כאילו, כדי להריץ את האפליקציה, נכון? זה דור? בדרך כלל כשאתה מרים מכונה, יש לה או IP חיצוני שדרכה ניגש לעולם, או שאין לה גישה לעולם החיצוני. בדיפולט כשאתה מרים קלאסטר של קוברנטיס בגוגל, לכל מחשב בקלאסטר יש IP שלו. במקרה שלנו הרמנו לדעתי עם שני נודס, אז יש לנו שני IP. אם יש לנו שלושה פודים שרצים, אז
כנראה ששניים הם יהיו על אחד האינסטנסים, והשלישי יהיה על האינסטנס השני, אבל בכל מקרה אתה יכול פה להוסיף באמת את ה-IP'ים של כל אחד מהשלושה, שניים, כמה שיש לך, כל אחד מהאינסטנסים של קוברנטס, להוסיף אותם ל-whitelist שלך, או להגדיר לקוברנטס עצמו שהוא עובד דרך איזשהו gateway שמאפשר לו גישה לעולם החיצון, ואז כל ה-IP'ים של הסרוויס החיצוני, הוא יראה אותו ניגש דרך ה-IP של ה-gateway עצמו. זה לא נחקוף לשיחה הזאת, אבל יש כמה וכמה דרכים לעשות את זה בעצם. יש גם כמה סרוויסים של גוגל שעושים את זה בפנים, יש לך ראוטינג שלהם, כמה דברים כאלה. אבל מה שיפה, שמה שקוברנטס נותן לי בעדיפות הוא מספיק טוב. זאת אומרת, רק ברגע שהגעתי עד סוף העולם החיצוני את הקישור, הוא ייחשף, כן? בלי שום קשר, אתה יכול להגדיר בלוד בלנס, זה כל מיני דברים אחרים, אבל זה פחות לסקופ הזה. עכשיו אני נלחץ על ה-IP הזה, ראיתם? קיבלתי את האפליקציה כרגע מהקוברנטס. אוקיי? האפליקציה שלי לצה עכשיו עם קוברנטס, אתם רואים את ההדרס של המפלה שאני לץ, והנה האוסטרים דרך אגב, כן? לשאלה, זה האוסטרים של... זה לא, לא שואל אותך, זה לקחתי של האקספרס, זה האוסטרים של המכונה. של הלקוח זה ברק הדר, זה צריך להיות הוסט, זה של הקליינט. נכון, זה רגע. עכשיו תקרא את אותו דבר, אבל יכול לשאול. אוקיי, יש לנו עוד דבר שאנחנו יכולים לעשות כדי לחשוף את זה. ואני אראה לכם את זה, כי תכלס אנחנו יכולים לעשות את הלוד באנסר הזה ולהפנות אל הדומיין וזה יעבוד, או להביא רקורד וזה יעבוד, זה פיקס. יש שם עוד דרך לשלוט בתנועה שנכנסת, כי לפעמים אתה לא רוצה לשלוט, להציר לוד באנסר לכל אינסטנס שלך, אתה רוצה להפנות אותו לכל מיני מקומות שלך, למשל הפאט הזה ילך לדוקר הזה, הפאט הזה לדוקר הזה, הדומיין הזה לשם, הדומיין הזה לפה, וכדי לעשות את זה אנחנו נצטרך לייצר אינגרס. איך עושים את זה? קודם כל אנחנו נעשה אקספוז שהוא אותו לסרוויס הזה. עם אותו דבר כמו שעשינו מקודם, אבל הפעם אנחנו נבחר נוטפורט, אוקיי? ב-GKE כדי לחשוף את הסרוויס ל-Ingress הוא חייב להיות על נוטפורט. נעשה לזה אקספוז וזה ממש מהיר, כן? הוא באמת יצר סרוויס פנימי עם IP פנימי. ברגע שתיגש לתוך הקלאסטר ל-IP הזה, תגיעו לפוד. עכשיו, מה שיפה, גם בתוך הפודים בפנים, מפוד לפוד, תלכו ל-IP הזה, תגיעו לפוד שרציתם, בזכות הסרוויס הזה. כל מה שצריך לעשות עכשיו, לסמן אותו וליצור אינגרס ממנו. אוקיי? באינגרס הזה, אפשר להגדיר כל מה שאנחנו צריכים, האם זה HTTP, balancing, מה ה-host וה-rule שלי ולאן הם הולכים, בואו נניח שהכל הולך אליו כרגע, אוקיי? הפרונטד קונפיגוריישן, האם זה HTTP או HTTPS, ואם אני בוחר ב-HTTPS, למשל לבחור certificate שלנו, או לייצר certificate חדש על ידי גוגל, גוגל מנג' certificate, זאת אומרת, הכל ברגע שנתתי לו שם של דומיין, לייצר לזה certificate לבד אוטומטית, לא צריך לעשות שום דבר, הוא גם יחדש אותו כל פעם שצריך. כרגע אנחנו נבחר ב-HTTP, וזה הכל. נסתכל על הקונפיגורציה הזאת ו-create, name, שזה node-env, גם כן. וגוגל עכשיו ייצר אינגרס. ומה שהאינגרס הזה יעשה, כן? האינגרס הזה ייצר load balancer, כן? שהלוד בלנסר הזה יתגיע התנועה, תלך אל האינגרס שלנו והוא ינווט את זה לתוך הפודים. אז זה לוקח בערך אותו זמן שלוקח להרים את הלוד בלנסר שראינו, בין דקה לשתיים. אפשר? זה הקטע של קוברנטס. כשאני עושה אינגרס, סליחה? לא, לא. אני שואל איך בעצם אנחנו יודעים לאיזה פורט ללכת? זו השאלה שלך? אז איך אנחנו יודעים לאיזה פורט ללכת? בעצם לאיזה קונטיינר ללכת, נכון? יצרנו סרוויס. הסרוויס הזה ילך תמיד לקונטיינר הזה שביקשתי. מה שנקרא פוד בקוברנטס, אוקיי? יש לי שלושה, יש לי יכול להיות 20 ו-30.
אותו פורט ואותו מוד, כן. יש לי שם, לא, יש לי גלובל הסרפים, יש לי בעצם איזה סוג של אוטורובים, והדברים האלה. קוברנטיס עצמו יודע גם איפה לשים את הפודים, על סמך הזמינות של משאבים, ועל סמך כל מיני חוקיות שנגדיר, ויש אפשר להגדיר סט של חוקים, לכל המצבים שאתה יכול לדבר. אוקיי. בעיקר לנפילה. בעיקר לנפילה. ובאמת, אחד הדברים שאתה רוצה להשתמש בקוברנטיס, כדי למנוע דאונטיים. עם קלאסטר בקוברנטיס, כמעט, מאז שאני רואה בפרודקשן, אין לנו דאונטיים. אז זה באמת כאילו מרשים. וגם יחסית הקלות הוא די קל. למרות כל ה... דבר, טוב, קיבלנו לוד בלנסר, קיבלנו IP, עדיין לא נוצר האינגרס, ושאני אלך אליו, תורא לקבל 404. אוקיי, אבל שימו לב, זה 404 של גוגל. זאת אומרת, הלוד בלנסר עובד. עדיין הוא לא מעביר את הטראפיק אל האינגרס שלי. אז אנחנו, זה פחות או יותר הסיפור של ה-GKE, שאתם יכולים לראות שעם ה-UI אפשר לעשות כמעט הכל. אחד הדברים היפים עוד שאפשר לעשות ב-UI של Google Cloud, זה ללכת לאפליקיישן, לעשות deploy from marketplace, ויש פה פשוט מאוד מלא אפליקציות כמו מוכנות לדיפלוי. אם אתם צריכים אנליטיקס או שאתם צריכים, רוצים עכשיו פה אינסטנס של Elastify, שזה סוג של Elasticset, שמשהו כזה, או שאתם צריכים CMS ובלוגים, אז יש פה את וורדפרס, בקליק אחד הוא יעשה דיפלוי על הקלאסטר של הקוברנטיס שלכם, יקנפג את הכל כמו שצריך, ויעבוד, וכולי וכולי, כאילו שווה, זה פיצ'ר מדהים, כאילו. מעניין אם האינגרס נוצר, עדיין לא נוצר, זה קצת לוקח זמן, אבל ברגע שזה נוצר, לא צריך אותו, הוא לא ינסה להיווצר עוד פעם. אני אוכל להתחיל לקנפג אותו, שתכף דור ידבר על זה, ולהתחיל להפנות את הטראפיק שלי לכל מיני deployments שלי בתוך קוברנטיס. אז נעביר עכשיו את השרביט לדור. אתה תחזיק את השרביט. ועכשיו נצלול טיפה יותר לעומק מבחינת הקוברנטיס עצמו. בוא ננסה לשים את השרביט פה. לא, זה לא משמעות. שומעים אותי? האם שומעים, כן? יופי, מעולה. אז ככה, כמו שאלון הראה לנו, אפשר לעשות הכל דרך הממשק של Google Cloud, של ה-GKE. אבל הממשק של GKE הוא בעצם, בסך הכל, סוג של תמונת מראה ל-API של קוברנטיס. כל מה שרואים בממשק הזה, אפשר לעשות דרך CLI או דרך ה-API ישירות. אז אם נעשה QCTL get call, נבקש את כל הריסורסים, כל זה לא באמת כל הריסורסים, זה כל הריסורסים שבדרך כלל מבקשים, זה כל מיני סוגים. אנחנו נראה שיש לנו את הסרוויס שאלון הגדיר של הנורדן, יש לנו את הדיפלוימנט שמגדיר לו שירוץ פוד אחד, יש לנו את הפוד שרץ, יש לנו רק בקסט שתכף ניכנס למה זה, יש לנו הוריזונטל פוד אוטוסקיילר, שמחליט כמה פודים להריץ בדיפלוימנט שאלון הגדיר, שאומר תריץ מינימום אחד עד חמישה, בגלל זה, כמו שראיתם בהתחלה היו שלושה פודים, אבל עכשיו כשמסתכלים יש לנו רק פוד אחד, כי הוא החליט שבעצם לא צריך כל כך הרבה, אחד מספיק לנו לרשום משאבים שלנו, ומשתמש ב-CPU usage בעצם בשביל להחליט. אז אם אתם זוכרים מקודם, כשאלון הגדיר את הדברים, זה בכל מסך לפני הקונפירם האחרון היה לו preview של ה-YAML שייווצר, כי קוברנטיס באמת בנוי בצורת YAMLים. אם אתם זוכרים את הדוגמה שלי מקודם, כשהגדרתי אובייקט מסוג שלי, אז יש לנו פה API version וקיינד, שאומרים איזה סוג אובייקט זה, metadata, שזה השם של האובייקט, איפה הוא נמצא וכן הלאה, ואת הדאטה של האובייקט עצמו. ככה אותו דבר נראה ב-YAMLים שאלון הגדיר לנו דרך הממשק. אז אם נעשה QCTL get deployment, שזה הדבר הראשון שהוא הגדיר, הוא הגדיר את ה-deployment בשם node-n, נעשה enter, אנחנו נראה הגדרה, אנחנו נראה את הדיפלוימנט, ונבקש את היאמל שלה, ואנחנו נראה את ההגדרה המלאה של הדיפלוימנט כמו שהוא הגדיר, ועוד קצת נתונים שקוברנטיס הוסיף אחרי שעשינו את הדיפלוימנט. אז בעצם, בעזרת הממשק, אלון ביקש extensions v1, kind deployment, metadata עם השם node-env, עם הספק שאומר
תן לי רפליקה אחד שקוראים לו node end, ובתוך כל פוד יש את הטמפלט הזה שאומר איך לבנות את הפוד, הוא שם עליו את הלייבל up node end, מריץ את האימג' הזה, כמו שאתם רואים, הוא נמשך תרגם את הבקשה של אלון, אלון הגדיר את את הרפוזיטורי של קוברנטס, של דוקר, של איזה אימג' להריץ, אבל הממשק הוסיף לו את החתימה של האימג' ככה שהאימג' לא יתחלף לנו בתור אותי, מישהו יעשה דיפלוי לגרסה יותר חדשה, אז הוא יתחלף לנו בלי שביקשנו. והממשק הוסיף restart policy always, זה ה-default values, כל מה שאתם רואים פה זה בעצם default values של קוברנטס. אז אם היינו רוצים להגדיר את אותו דבר שאלון הגדיר, היינו לוקחים פה קובץ חדש. אומרים, יש לנו API version של extensions / v1 beta gun. זה בעצם, בכל סוג אובייקט יש API versions שונים שלו. לדיפלוימנט הם חיים ב-extensions v1 beta 1, כי אנחנו בגרסה 1.13 של קוברנטס. בגרסה 1.15 ה-API version יהיה כבר extensions / v1. אבל זה לא משנה, זה שניהם עובדים, ואם יש תוספות חדשות, אז קוברנטס משדרגים את המספר גרסה, כדי שנוכל, שה-API ידע על איזה גרסה אנחנו מדברים ובאיזה API אנחנו משתמשים בעצם. ויש לכל אובייקט בקוברנטס שני פריטים במטה דאטה, שהם חובה, זה השם וה-namespace שהוא נמצא בו. ה-namespace הוא default, אם לא מגדירים את זה, אז נקבל את השם default, והשם שלא נגדיר לנו היה נורכן. ויש לנו ספק. הספק אומר, תן לי טמפלט לפודים שאני מגדיר, ולכל פוד יש לנו ספק של הפוד, שהאימג' הוא gcr.io/string ארוך אקראי, שאני אעשה לו copy-paste. / node end. בעצם כל פוד יכול להכיל כמה קונטיינרים, אז יש לנו פה מערך של קונטיינרים. שבראשון מהם קוראים לו node end, ויש לו את האימג' הזה. זה בערך כל אספקט שאנחנו צריכים. אבל deployment, שזה מה שיודע להגדיר לנו, שירוצו כמה פודים, הוא צריך עוד טיפה בשביל לדעת איך לבחור את, את הפודים שהוא מרים ומוריד, אז אנחנו מוסיפים לו את הלייבלים האלה שהוא צריך. בעצם פה הוספנו לייבל לפוד, ופה אנחנו בעצם אומרים לו, תבחר את הפודים לפי אותם לייבלים. עכשיו זה חייב להתאים אחד לאחד, זה קצת טיפשי שהוא מבקש שנגדיר לו גם את הסלקטור הזה וגם את הלייבלס פה, והם חייבים לתאום אחד לשני, אבל מה לעשות, זה הדרישה של קוברנטס. אז אם אני אשמור את הקובץ הזה, נעשה, לא צריך לעשות בלי, נעשה ישר apply לקובץ, אני עושה apply, מינוס f אומר פייל, אני נותן לך שם קובץ, תעשה לי apply את הים לזה, והוא בעצם הגדיר מחדש את אותו deployment שאלון כבר הגדיר לנו מקודם. אז הוא אומר לנו node end configured. אם היה לו שם אחר, אז הוא היה מייצר לנו אחד חדש. פה בעצם לא עשינו כלום. רק הראינו איך היינו מגדירים את זה, אם היינו רוצים את אותו דבר כמו אלון. אבל מה זה בעצם deployment? כמו שאמרנו בהתחלה, כל אובייקט בקוברנטס הוא בסך הכל אובייקט לדאטאבייס. deployment זה אובייקט שיש לו כל מיני, יש לו ספק קצת מסובך, אבל זה בסך הכל אובייקט, אובייקט ימל שנשמע לנו בדאטאבייס. בתוך קוברנטס מובנים כל מיני קונטרולרים שמקשיבים למספר סוגים של built-in objects, ואחד מהם הוא deployment. הקונטרולר של deployment יודע להקשיב לשינויים בdeployment, ולייצר לנו אובייקטים אחרים בתגובה. כשאנחנו מייצרים deployment, אז אנחנו רואים מאוד שיש לנו את ה-deployment פה, ומה שקוברנטס עושה, הוא מייצר לנו בתגובה רפליקה סט. רפליקה סט זה אובייקט מסוג אחר בסך הכל,
לדיפלוימנט שלנו יש את הדיפלוימנט הזה, יש לו את הרפליקה, סט הזה. השם שהוא מקבל זה השם של הדיפלוימנט, מקף איזשהו סטרינג אקראי. אתם רואים שיש לנו שני רפליקה סטס. אחד זה הישן שאלון יצר לפני 18 דקות, והשני זה החדש שבעצם נוצר עכשיו, והוא מחליף את הישן. עוד מעט, כשהרפליקה סט הזה יסיים את התהליך שלו וכל מה שקשור אליו יימחק, אז הקונטרולר של הדיפלוימנט ימחק את הרפליקה סט אוטומטית, ואז אנחנו נראה בעצם רק את החדש. אז אתם בטח שואלים את עצמכם או אותי, מה זה רפליקה סט ולמה אנחנו צריכים את הדיפלוימנט שמייצר רפליקה סט אם כל זה לא עשה כלום. הרפליקה סט יודע כמה פודים להרים ואיך נראה פוד, והוא מרים את הפודים האלה. אז אם אנחנו מסתכלים על הרפליקה סט שנקרא node-m69cf, בלה בלה בלה, אנחנו נראה... אנחנו נראה שיש לו הגדרה של image והגדרה של labels, ויש לנו desired שני pods, וcurrently שני pods חיים. אם נעשה kubectl get pods, אנחנו נראה ששני הפודים האלה בעצם קיבלו את השם של הרפליקה סט, node-n, מקף, שיש שסי בלה בלה בלה, מקף, וכל אחד מהם קיבל עוד סטרינג אקראי שאחרי זה. בגלל שהכותרת שלנו לא עובד, אז הוא בקרש לו, אבל זה לא רלוונטי לשיחה. בגדול, היה לנו deployment שיצר רפליקה סט, שיצר פוד. מה זה פוד? זה גם סתם אובייקט של קוברנטס, אם נעשה, אם נבקש את היאמל שלו. אנחנו נראה דבר שהוא לא מרתק במיוחד. אנחנו נראה שיש במטה דאטה את השם שלו, כמו שביקשנו. יש לו owner reference שאומר מי יצר אותו, וזה בעצם הרפליקה סט שדיברנו עליו מקודם. ובספק אנחנו רואים את אותו, את אותו ספק שהגדרנו מקודם, שזה הקונטיינר של הנודד עם ה-default values שקוברנטס הכניס לו. מן הדיפולט ואליו זה שכשעושים לו טרמינט, אז יש לו 30 שניות להגיב לזה, ושהוא מקבל סרוויס אקאונט של קוברנטס, שבעצם מאפשר לו גישה לקוברנטס API. אבל הם לא כאלה מעניינים. בגלל שיש לקוברנטס פוד, אז יש לנו קונטרול נוסף, שזה הקונטרול של פוד. מה שהוא עושה, הוא מסתכל, הוא עושה watch על pods, כשנוצר pod הוא מרים קונטיינר בדוקר פיזי על המכונות, והוא מעדכן את הפוד עם סטטוס. אז אם אנחנו נסתכל פה בסטטוס, אז יש פה הרבה הגדרות של ה-conditions, שבתי הסטטוס משתנה, אבל הן לא רלוונטיות לנו כרגע. מה שרלוונטי זה הקונטיינר סטטוס. יש לנו קונטיינר עם השם הזה, שמריץ את האימג' הזה. אנחנו רואים שה-last state שלו ריק ו-ready to. וככה אנחנו יכולים לראות שהפוד שלנו בעצם פעיל ותקין. בגדול קוברנטס זה בסך הכל דאטאבייס שמגדיר לנו איפה אפשר לאחסן אובייקטים, ובלי קשר לזה יש עוד רכיב שזה הקונטרולרס שאומרים מה האובייקטים האלה יכולים לעשות. אנחנו יכולים להגדיר אובייקטים מסוגים משלנו, כמו למשל ההודה שהגדרנו מקודם, אנחנו יכולים להשתמש בסוגים הביתיים, ב-deployment, ברפליקה סט שהדיפלוימנט מייצר בדריפות, בפודים שהם מריצים את הקונטיינר, ויש עוד הרבה סוגים אחרים של workloads. דיפלוימנט זה הסוג הקלאסי של workload, הוא יודע להרים מספר מסוים של רפליקות של פוד, ולהשאיר אותם בחיים, ואם אחד נופל אז הוא מרים אחד במקומו וכן הלאה. יש לנו עוד סוגים אחרים כמו stateful set, שיודע להתחייב שדברים לא ירוצו במקביל יותר מהמספר פעמים שהגדרנו להם. יש לנו דימון סט שיודע להריץ פוד על כל אחד מהנודים של קוברנטס. יש לנו ג'וב שיודע להריץ פוד פעם אחת וברגע שהוא מסיים בהצלחה לצאת, וכן הלאה. אלון? אלון? אפשר שאלה? כן. לא, אני רצתי בעצם, התחברתי לקלאסטר שיש לנו פה, כשאתה הולך לקלאסטרס, יש לך פה כפתור קונקט. כפתור קונקט פותח את החלון הזה, שבעצם מראה לך את הפקודה שיכולה להתחבר לקלאסטר, אתה עושה לה קופי, עושה לה פייסט בקומנד ליין, וזה מחבר אותך לקלאסטר שלך.
אתה צריך שג'י-קלאוד יהיה מותקן אצלך במחשב, ה-command line utils, ושאתה תהיה authenticated מה-command line בשביל שתוכל להרגש לזה. אבל ברגע שאתה עושה את המריץ הפקודה הזאת, והיא מגדירה את ה-kubectl, את ה-Kubernetes controller, היא אומרת לו איך להגיע לקלאסטר שלך. אוקיי, ועוד שאלה, לגבי האתר של האימג', היה לו שם כאילו, מה היום, נקודה, כאילו, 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 בגוגל קלאוד, זה ה-host name שאני רוצה, בעצם כשאני עושה GCRIO, ה-host name הוא גלובלי, הוא לא בינד לאזור, אפשר לעשות EU.GCRIO, US.GCRIO וכו', סלש השם של הפרויקט, עוד השמיטה, זה השם של הפרויקט, או שאני אלך בדף הבית. זה בעצם ה-ID שלו, הזה, שיצא לנו ID מוזר, לא בחרנו ID יוניקי, ואחר כך יש לך, אתה עושה עוד סלש, זה הריפו שאתה רוצה, שם יהיה מנהלות כל הגרסאות של האימג' הזה, אוקיי? שאתה נבאז, אחר כך אתה יכול לעשות עוד סלש, עוד נקודותיים, שזה בעצם הטאג הסופי של ה-latest, זה יכול להיות ה-ה שלך. זה יכול להיות ה-V שלך, V1, V2, V3 וכו' וכו'. אתה עשית נקודותיים? אני לא עשיתי כי אתה לא עושה, הדיפולט זה latest, והיית נותן לך את הטאג של latest. אם אתה דוחף עוד אחד, אה? אם אתה דוחף עוד אחד, אז מה הטאג שלו? גם latest? כן. האם אני דוחף עוד אימג' מה הטאג שלו? גם latest. אבל אם אני אלך לפה, לקח את האימג' הזה, ואני אעשה לו, אני אתאג אותו אחרת. נקודותיים, כן, נגיד V1 או V2, אוקיי? בסדר? עכשיו אני אדחוף את האימג' הזה. גם זה אמור להיות ממש מהיר, כי כל הלארים אקזיסט, כי זה כאילו לא שינינו שם באימג'. אנחנו נעשה פה רפרש, ואנחנו נראה עכשיו פה שני אימג'ים. את האמת? דוקר יותר חכם, כי זה אותו אימג' אז דוקר פשוט הוסיף, פשוט מתווסף פה עוד טאג, בסדר? אבל אם אני אעשה שינוי באימג' אז זה יתווסף עוד אחד, עוד הש, כי זה אותו הש כרגע, זה מה שאתה מבקש של דוקר. יתווסף הש נוסף, יהיה עם הוורז'ינג שלנו, וזה מאוד נוח לעבור בין וורז'ינג. עוד דבר נחמד שאפשר לעשות עם גוגל קלאוד, שזה באמת, זה באמת משהו מטורף, זה, אתה בכלל לא חייב להקים שום דבר למחשב שלך, כמו שראיתם, אחד יכול לעשות כל מה-UI, אבל אם אני צריך פקודות של הטרמינל, אני יכול פשוט מאוד לעשות, להריץ את זה, להריץ את הכל בקלאוד של. אוקיי? פשוט פותחים את הקלאוד של. ממש לא, זה הקלאוד של בחינם. קלאוד של בחינם, לא עובד, לא עולה כסף. זה לוקח קצת זמן כי הוא מייצר לך פה איזו סביבה שהיא ייחודית לך, אני מקצה לך בעצם איזה מכונה עם השווים, וזה לוקח ממש פעם ראשונה, זה לוקח קצת זמן לעשות קונקטינג, אבל אחרי זה אתה עובד עם זה, וזה פשוט נהדר, כי אתה לא צריך, אם אתה נמצא אפילו לא מחשב שלך, הוא עובד עם איזה כרומבוק במשרד וכולי, מאוד מאוד נוח, הנה. כאן אפשר פשוט מקור, אפילו הדביק את הפקודה, אני עושה ככה, בואו נעשה את אקסייז לארג'ס, אוקיי, ואז אתם יכולים, לראות שדור נכתוב פה kubectl get pods, נניח. אז אנחנו נקבל פה את הפוד של הקלאסטר, זאת אומרת, עכשיו נהל פה, עכשיו ליצור פה YAML פייל, ומה שיפה, אתה יכול לעשות טאץ' פה לקובץ YAML נניח, תן איזה טאץ' לדיפלוימנט YAML. יפה, אחר תסתכלו משהו יפה, אפשר לפתוח את הדבר הזה, ככה, בקלאוד של גוגל, בתוך אדיטור. ותכף נקבל אינסטנס של מייקרוסופט בתוך גוגל, נכון? כן. סוג של. אצל גוגל תמיד זה סוג של, נכון?
אוקיי, אז כמו שאתה רואה, מה שיש לי פה, את התיקייה שהבא נמצא, והנה היאמל שדור עשה אותה, שהוא יכול לערוך אותו, לעשות סייב, ואחרי זה אפילו לראה פה למטה לקומנד, ולהריץ, אתה יכול לכתוב פה אפליקציה שלמה, לעטוף אותה בדוקר, להריץ אותה מכאן, וכולי וכולי, ולפתח. יש עוד, יש לנו זמן קצת, יש עוד כלי אחד שהייתי דווקא מעוניין לספר לכם עליו. אוקיי, אני עושה יאמל. יופי, דור פשוט כתב את כל מה שהיה בתוך הקוברנטיס API, לתוך הקובץ הזה כאן. כן, בתוך הקוברנטיס. זה מילה על ה-ISTIO הזה שדיברת מפה? מה זה? כל איזה מילה על ה-ISTIO הזה? לא לסבך אתכם. עם מילה על ה-ISTIO, לא תסבך. ה-ISTIO זה פשוט סרוויס מש על קוברנטיס, אוקיי? אז אם מישהו יודע מה זה סרוויס מש, זה מאוד טוב ל-Blue-Green Deployment, זה טוב מאוד ל-AB Testing, זה טוב מאוד לחווה דברים אפילו מהלוקל שלך אל תוך ה... זה, יש שם קוטרול פלן, עוד איזה... טיפה יותר עמוק, אבל כלי, עוד כלי שהייתי רוצה להראות לכם כמו שאנחנו סוגרים, זה כלי שנקרא Helm, אוקיי? מה זה Helm? זה, כמו שראיתי נכון, היה לי שם כלי דיפלוי במרקטפלייס וגוגל, אז Helm זה גם Package Managers for Kubernetes. יש לי כאן, הוא עובד על צ'ארטס, ויש לי צ'ארטס להרבה הרבה דברים פתורים, יש לי הרבה צ'ארטס להמון המון אפליקציות, ממש, כל דבר שעלו לעצמכם, יש צ'ארטס. אתם רוצים לעשות דיפלוי לגיטלאב, יש. אתם רוצים לעשות דיפלוי לקסנדרה, יש. אתם רוצים לעשות דיפלוי ל... מה יש עוד כזה הייפ יפה? לא יודע, ג'יימיטר. משתמשים בג'יימיטר. ETCD. יופי. אז זה דבר נהדר, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה ממש קל להתקין את זה, ואז אתם פשוט אפשר לעשות Helm install, השם של הצ'ארט, יתקין לכם את זה על הקלאסטר. ויקנפג לכם את הכל. אפשר לעשות Helm upgrade, וזה יפה, זה עושה ורז'נינג חדש כל פעם. Helm delete, פשוט יעשה לכם uninstall ויחזיר כל הקונפיגורציה למה שהייתה לפני שהלם מותקן. עוד דבר שטוב להשתמש בזה, האמת שגם אני אוהב לעשות את זה, למרות שלפעמים הייתי נוגמלים, אפשר את כל הדיפלוימנט, כל הדיפלוימנט שלכם, מה-CI שילך ב-Helm, פשוט פקודה אחת של Helm, Helm upgrade, את הצ'ארט שלכם, בינתיים V2, משהו כזה, כן? הצ'ארטים מתעדכנים כחלק מהדיפלוי שלי החדש. זה מאוד מאוד נוח. יש עוד שאלות? יכול להגיד שתגיד לי מה הם כרגע הקשיים הקודמים בקוברנטיס? מה הם הקשיים? הקשיים והחסרונות בקוברנטיס? השתגעת? בקוברנטיס זה מושלם. מה הקשיים והחסרונות בקוברנטיס? תראה, שום דבר, קודם כל תמיד, העצה שלי, תבחר את הטול שעוזר לך. אם זה לא עוזר לך, אתה בבעיה, אוקיי? הוא קל, הוא נוח, יש לו המון אטריביוטרים. כל הוונדורים הגדולים פיתחו כבר פלטפורמות עליו, אם זה AWS, אם זה גוגל, אם זה אזור, אם זה אופן שיפט וכולי, וזה עובד טוב. זה עובד טוב, זה עבר למבחן של הסקיילינג, זה עבר למבחן של הפרודקשן. ודור רוצה להפריך? כן, בגדול, הקשיים בקוברנטיס זה כשאתה רוצה משהו שאין בקוברנטיס. קוברנטיס צריך דרייברים בשביל להשתמש בדברים. למשל, סטורג' צריך דרייבר לכל סוג של סטורג'. אם יש לך EC2 instances, אז הם נרשים לבלוק דיווייסס של אמזון, יש דרייבר בשביל זה. אם יש לך NFS, יש דרייבר בשביל זה. כל דבר צריך דרייבר, מה שאין דרייבר, נתקעת. בגדול... אתה יכול לשתות דרייבר, נכון, עשיתי את זה, זה לא כזה מסובך, אבל בגדול, אם אין לך תמיכה במה שאתה צריך בקוברנטיס, אז זה באמת, יש פה איזשהו קוסט שהוא מאוד גבוה. אבל בגלל שממש כל הקלאוד פרוביידרס היום הולכים על קוברנטיס ומתחייבים על קוברנטיס, יש דרייברים היום להכל, כולל דברים, כולל שירותים חיצוניים, למשל, קודם אלון ראה את אלסטיפייל, יש דרייבר לאלסטיפייל בקוברנטיס שיכול לעבוד לך גם באמזון, גם בגוגל קלאוד וכן הלאה. כן, אני חושב שכאילו התעשייה, רואים שהתעשייה נמצא את זה ולא לא, לא, לא סתם, כן? ובאמת, כשאתה הולך לוונדור כמו גוגל קלאוד או למייקרוסופט אזור, אתה יודע שהכל יעבוד עם הפתרונות שלהם שעובדים, אם היית לא באנסה או שראית הדיסק או שמה שלא יהיה, זה עובד, אוקיי? ויש שפע, ויש... מישהו רוצים מוצר, הוא מוצאים משהו שמתאים לקוברנטיס, בפרט בתחום של הדבוקס.
אז אם אני לא תיאר שאלות, אז תודה רבה לכם.